שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-23 בנובמבר 2015. קודם כל, השמש עברה אתמול לקשת, אז מזל טוב לכל הקשתים. היא מצטרפת על שבתאי ומרקורי שכבר נמצאים בקשת ומכניסה לנו עוד אנרגיה קשתית יופיטריאנית לתוך החיים. יותר חום, אופטימיות, החכמה, פתיחת אופקים ורצון בחופש. אבל גם יותר מאבקים על אמונה, יותר ביטחה שהאמת היא בצידנו, דעתנות ובמקרים קיצוניים אפילו גזענות. אז אנחנו צריכים כמובן לשים לב גם לצד הפחות מואר של קשת. בוא נגיע להיום, היום הערך בקשת, מה פתאום, היום הערך בתלה. היום הערך בתלה בשישית לשבתאי, זה יום מצוין כמו אתמול, לקחת דברים קדימה, לקדם מטרות. אנחנו יכולים להיות מאוד יעילים היום. ממה אנחנו כן צריכים לשים לב? יש זווית של מולות בין ונוס לבין אורנוס היום, מה שיכולה לגרום לנו בעצם להיות פחות סבלניים בתוך מערכות היחסים שלנו, לרצות להיות קצת מרדניים, לרצות חידוש, להיות נון-קונפרמיסטים, ואנחנו צריכים דווקא להיות יותר סבלניים ולמצוא פתרונות מחוץ לקופסה כדי להבין את האנשים שאנחנו נמצאים איתם במערכות יחסים ולהגיע לשיתופי פעולה. אנחנו גם צריכים לזכור שהיעדים המאווים, הרצונות שלנו יכולים להיות קצת לא ריאליסטיים עם זווית של 150 בין נפטון למרס, ואנחנו יכולים קצת להרגיע ולהתגמש ובהחלט לשמוע מבחוץ איך להפוך אותם לריאליסטים יותר. אז שיהיה לנו המשך שבוע נעים וטוב, ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.